שלום, נני. שלום, משה. אני רואה שאת כבר מכירה את סלי וייס שהבאנו שתטפל בך אחר כך. כן. ועכשיו נגיד שלום לסלי וייס. שלום. קוסמטיקאית רפואית מנובה מדיקל. ואני מבין שאתם כבר נפגשתם, נני אבת. נכון מאוד, אנחנו כבר נפגשנו. נני, שמנו לב שיש לה כתמים על הידיים. אני ממש ישר היא מושיטה לך את היד, היא כבר יודעת. היא כבר יודעת. אנחנו שמנו לב שלנני יש כתמים על הידיים שבעצם מסגירים את גילה. נני לא אוהבת את הכתמים האלה. גם כפי שאתם רואים על הצוואר ועל הדקולטה, אנחנו רואים. הדקולטה. הדקולטה. מה שאנחנו עושים לנני בעצם היום זה טיפול חדש בטכנולוגיה מאוד מאוד חדשה, שנקראת אלמה DSR. שהטכנולוגיה הזאת, בשונה מהטכנולוגיות הקודמות שהיו לנו, מה שהיא עושה, היא פוגעת בכתמים עצמם, במלנין. המלנין זה מה שאנחנו רואים. בכתמים שיש לה על היד, כן, זה כתמי גיל כבר, זה נכון? זה כתמי גיל ושמש. זה כתוצאה מחשיפה לשמש, הכתמים האלה נוצרים לנו על הידיים. התאים שלנו באור מפרישים מלנוציטים, שגורמים לכתמים האלה. מה שאנחנו עושים... ומה את עושה? מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו לוקחים את טכנולוגיית האלמה DSR. אנחנו רואים תמונות של איך זה נראה לפני התאים. נכון, אנחנו עשינו לנני טיפול לפני על הכתמים. פה אנחנו רואים את ההתקהות של הכתמים. בזמן שאנחנו עובדים על הכתם, כמה ימים אחרי מופיעה ההתקהות על הכתמים, והכתם פשוט נושר. כאן אנחנו רואים את היד כשהיא לפני הטיפול וכאן אחרי. זה אחרי, זה עוד בשלב של הגלדה, בשלב של ריפוי. זאת אומרת, תמיד יהיה איזשהו כתם לפני שזה נושר. נכון, תהיה התקהות מאוד יפה של הכתם, ואז הכתם פשוט מתחיל לנשור, ואז אנחנו רואים בעצם את אפקט הטיפול. זה כואב? נני, זה כואב? לא. זה לא מדגדג, אבל זה גם לא מסאז'. זה לא מסאז', אבל זה ממש לא כואב. תדגימי לנו, סלי. זה ממש לא כואב, זה אפילו נעים. אחרי זה זה קצת נהיה חם. חם, כן. תעשי לי טובה. את מדגימה על כף היד או על המחשוף? על כף היד. אוקיי. על המחשוף אנחנו כבר עשינו לנני. תסבירי לנו מה את עושה. אנחנו מורחים, אני מורחת ג'ל על כף היד כדי שיוליך לי... זה ממש כמו הג'ל של נשים בהיריון. נכון, זה בדיוק אותו הדבר. זה ג'ל אולטרסאונד. 16 שנה לא ראיתי את הג'ל הזה. אני לא אגיד לך גם. ואנחנו, אני פשוט עוברת לה על הכתם. כן. עכשיו, אם זה יורד לי עם מה? זה גלי קול, גלי רדיו, מה זה? זה קרן אור. אוקיי. אני אתן לך משקפיים, יהיה לך משקף קצת... משקף על משקף, זה דיון בכלל. קצת יותר נוח. אוקיי, אני אעשה ככה. מה שאנחנו עושים בעצם זה קרן אור. כן. אני נותנת פולסים של קרן אור. באורך גל אמרנו כבר שהטכנולוגיה המיוחדת הזאת, יש לה שני פילטרים. היא שומרת את האנרגיה מ-550 ננומטר עד ל-650 ננומטר בלבד. בשונה מהטכנולוגיות האחרות... שזה מה זה אומר לבן אדם שלא מבין? הבליעה של הקרן אור, הקרן אור נקלטת בכתם בלבד, בלי לפגוע ברקמה מסביב. בעבר, כשהיינו עושים... היא מגיבה בעצם לפיגמנט שיש כבר על היד, לכתם שיש על היד. זה החידוש בעצם. בעבר הייתה לנו טכנולוגיה... שפגע בטח בכל היד. בכל הרקמה. בטכנולוגיה הזאת יש לנו פילטר כפול שמונע בעצם מהפגיעה, מהאור, לפגוע בשאר הרקמה. עשי לי טובה, את יכולה רק להפסיק עם ההבזקים האלה, אני מתעבר. מעולה. עכשיו אני דווקא כן הייתי רוצה לדבר על המחשוף, כי דקולטה, כמו שנני בטח אוהבת ואני רואה שהיא אוהבת, זה אחד האזורים הכי סקסיים אצל האישה, נכון? וזה אזור שאישה תמיד לובשת מאוד חשוף. הוא אזור שנחשף לשמש יום-יום. אנחנו בעצם מורחות קרם הגנה על הפנים ושכחות... רק תחבי את המכשיר כי זה עושה לנו רעש. יפה. אנחנו באמת הולכים חשוף ומקבלים נמשים? ומקבלים נמשים. או כתמים. או כתמים. ולכן מאוד חשוב לנשים, הן רוצות שהחלק הזה ייראה מאוד נקי, מאוד חלק, במקום למרוח מייקאפ על כל החלק הזה וללכלך את הבגדים, בעצם להוריד את כל הפיגמנט שנוצר פה. אותו דבר, עם הגלי קול האלה. גלי אור. אור. גלי אור שעוברים את מהירות הקול ב-550 שנה בתבורות, וכאלה. הם לא עוברים את מהירות הקול, אבל הם נבלעים בכתם שיש לנו פה. אנחנו מקבלים פה בעצם התבהרות מאוד יפה. אם המצלמה תתקרב, היא תוכל לראות שפה עברנו
עברנו לנני על הכתמים, כן. ויש פה התקעות. כל ההתקעות הזאת... תרד. תרד. כשזה ירד, אנחנו לא נחזור... לא לי בהם, זה שאתם רואים עכשיו שיש יותר, זה תמיד יש יותר לפני שיהיה פחות. נכון. עכשיו, הטיפול, בגלל שאצל נני יש המון המון כתמים, אנחנו נצטרך לחזור על הטיפול הזה מספר פעמים, בין 2 ל-6 טיפולים, כדי באמת לקבל תוצאה שהיא אחידה, נקייה מאוד, והיא תראה תוצאה כבר... טוב, נראה לי שרעננה ומפונקת התאי בסוף הטיפולים האלה אצל סלי. אבל אנחנו רק התחלנו, נני שלי. אנחנו עוברים לאיפור. תודה רבה לך, סלי. תודה רבה. ביי. תודה רבה.